יומיים אחרי ניסיון החיסול באשקלון הגיע לידינו התיעוד הדרמטי הזה שצילמה עוברת אורח שניות אחרי שהתפוצץ הרכב. פחות מדקה לאחר הפיצוץ היעד לחיסול דרור דמרי עדיין לחוד ברכב המרוסק כששתי רגליו קטועות מעוצמת המטען. תעזרו לו, תעזרו לו! חייב שיהיה תיעוד למשטרה. רועדות לי הידיים. אני לא מסוגלת, רועדות לי הידיים. באופן לא ברור עוברת האורח לא מפסיקה לרגע לתעד בידיים רועדות את האימה שלאחר הפיצוץ. רגעים שחוזרים כבר בפעם השנייה בתוך 10 ימים על תושבי אשקלון. בוא תקשור את הרגל רגע, נו תעזור לנו, נו תשארו לו את הרגל, לא חייב לעצור לו את הדם, תעצור לו את הדם. וכאן שתי דקות אחרי שהתפוצץ המטען מתחיל הרכב לבעור. האוטו בוער, האוטו בוער. בשלב הזה כשדמעות ממלאות את עיניה היא נמלטת מהמקום, הצילום מסתיים. הטראומה תישאר איתה ועם תושבי אשקלון עוד זמן רב.